מאוד גדול, קודם כל ביתר ירושלים שלושה מצוינת, רצף ניצחונות מאוד מרשים. מאוד חשוב לנו ככה לבוא להראות שאנחנו באמת רוצים לעלות למעלה השנה. משחק של פרקים, היינו תמיד נפרקים קצת פחות, פתחנו קצת פחות את המשחק, אבל ידענו להפקיע ולשמור, וקצת נקודות. המאמן שלך לא מדבר על סיכומים, על טבלה, אבל עבר כבר כמעט סיבוב שלם. לאן הפנים שלכם הולכות? אם המאמן שלי לא מדבר על סיכומים, אתה יכול. שלם אתם מרוצים מהצבירת נקודות, מהפקום הטבלה, אתם מקום רביעי. פחות מסתכלים על זה כרגע, הטבלה עדיין מאוד צפופה, אתה שתי הפסדים אתה למטה ופתאום שתי ניצחונות אתה חוזר למעלה. אנחנו מסתכלים יותר על עצמנו, יותר להשתפר, לפרק יותר טוב, להראות יותר טוב. במשחקים האחרונים שפחות ניצחנו, שלא ניצחנו, שייכנו קצת יותר טוב, לא לקחנו את הנקודות, ועכשיו אנחנו, בתחילת העונה שייכנו פחות טוב וכן לקחנו טובות, ועכשיו אנחנו נתחיל לשלב בין הדברים, לא לראות טוב וגם לקחנו את הנקודות. אתה יודע להגיד אבל מה בשבועיים האלה עבד, שלא עבד בתקופה הלא טובה? אני חושב שיש תקופות טובות לקבוצה, תקופות טובות, פחות טובות בעונה, לכל קבוצה, לכל מקום. עוד פעם, דווקא בתקופה שלא ניצחנו, כן שחקנו טוב, כן היה כדורגל די טוב, וכן השתפרנו. לפעמים קצת מדע, לפעמים קצת נאיביות, טעויות טיפשיות, כמו פנדלים, שטויות כאלה שחלק מהמשחק אנחנו יכולים להימנע מהם. עכשיו אנחנו קצת פילטרים יותר טוב, שומרים יותר טוב, וגם אנחנו. אתה מרגיש שהאווירה השתפרה קצת לעומת התקופה האחרונה, כל מה שקרה פה במועדון, מאחורי הקלעים? האווירה תמיד טובה במועדון, כדי הרבה שעה, זה משהו שבלב את הכוח שלנו, כולנו מחברים טוב אחד של השני, ופיק של משהו מבחינים שהוא כן מחזק בפרוצה הזה וימינתי, האווירה תמיד יותר טובה. הולכים לאום סביעתותו גם נכנס לתמונה, אתה אולי קצת רגיל לזה בנבחרות, אבל איך אתה חושב שהקבוצה מוכנה, סבן, סביב רחב, כולם פיטים, כולם... אתה רואה שיש לך פסק עניין, לקחת תמיד לגבי את פנקה של שחקן זר שלא היה בסגל היום. תגיד אותנו מצוין, יש לך שחקנים טובים שלא נכנסים, שהם לא בסגל, יש לך תחרות גדולה על ההרכב, אתם רואים. מי שיותר משחק, כן, פה חוכמות. אנחנו נכונים גם לגבי את זה. מבחינת הרכב זה הזכיר לנו את מה שהעונה שעברה, הרבה שחקני בית, אפשר להגיד שהשחקני בית חזרו ככה לתת הטון בקבוצה? אני חושב שזה הכי חשוב, שחקני בית נפחים וכיף הכי גדול לאוהדים ולכולם לראות את זה, וכן, חשוב, נותנים. הכל תל אביב, אחד תעשה לא עונה? טוב, בוא נסתכל על אחד תעשה, אחד תעשה.